שבדידות ועצב לא משאירים לא בפנים שום מקום לא נרדמת תל אביב נרדמת תל אביב שוב באותו נתיב ואלי שיקשיב והאורות סביב שוטפים את תל אביב שוטפים את תל אביב אדום בתל אוהבים אותך, דפי. חיים שלך. לא, לואט. חזל, אתה משמע. תודה. אני גם חייב להחמיא לך שהשנה לעשות היום הולדת בצורה מצומצמת היה רעיון מעולה. מצינו את הימי הולדת ההמוניים. מעכשיו, היא חוגגת רק עם החברים הטובים. מעולה, אז לא תבקשי איזה משאלה קטנה. אולי בזכות הצמצום היא סוף סוף התגשם לך פעם אחת. יאללה, עוד שנייה אני מצטמצם מרעה. סליחה. דבר! לאן, אלן, שלום נאור, מה שלומך? רז, מה העניינים, רז? בסדר, בסדר גמור, טוב לראות אותך. כן, גם אותך, אחי, מה? תכיר חברים מאוד טובים שלי, בנג'י, עומרי, דפי. נעים מאוד, רז. מכירים, מכירים. נעים מאוד, אני עוקב אחרי כל הבלוגים שלך, כולל התמונות של המנות היפות האלה באינסטגרם. כן, אהבת? מאוד אהבתי. אז אני מבין שכל המולה כאן זה בשביל העלמה? כן. בדיוק גם ביקשתי משנה. אל תגיד לי שהמקום הזה גם שלך. לא, לא, אני באתי לעזור. הבעלים הוא חבר קרוב, אני מייעץ קצת עם התפריט. ייעצת מעולה כי הכישלפת היה חבל. על הזמן. כישלפת? בחירה מעולה. לקחת את זה עם אגרדת לימון? לא, לקחתי עם המון. פעם הבאה. אני לא אפריע לכם. תמשיכו בחגיגות, שיהיה המון במזל. תודה. תודה רבה. ביי. מי זה החתיך הזה? מה, את לא מכירה? לא. זה רז חיטה, אולי השף הכי מדובר בארץ, יא סתומה. פנוי. לא רק שהוא פנוי, לפי איך שהוא הסתכל, נראה לי שאת היית הסיבה. סיבה למה? זה שהוא בא ודיבר איתנו בכלל. אתה חושב? אני בטוח, אני מסכים לגמרי, הוא היה פול בעניין. גם אני מסכים, ההרג המקסים ביניכם. גם ראיתם איך הוא בא בול בטיימינג של המשאלה? זה לא קרה לי אף פעם שבא למשאלה. טוב, אל תתחיל עם ההגזמות שלך, בואי נאכל את העוגה. למה לא דווקא צודקת, תראה, הוא כל הזמן פוזל לכאן. האמת שהוא לא פוזל, הוא מסתכל ממש ישר. מה את עושה? מה עשיתי? את מסתכלת עליו כמו איזה אמה, אל תפלי כמו ילדה קטנה, תירגעי. טוב, אני מציע שעם כל הרומנטיקה פה ועם כל המשאלה, בואי נרד מהרעיון, כי זה לא רעיון מי יודע מה. למה לא? הוא צמחוני, זה למה לא. נו, אז מה? מה נו אז מה? את חובבת בשר ואוכלת סודוק בנקניקיות כאילו אין מחר. אה, הוא צודק. שום קשר טוב לא יצמח לך מזה כאן, אם הוא צמחוני. אוי, שנו, איזה שטויות באמת. לא שוללים זוגיות על דברים כאלה. שוללים גם שוללים, את לא מכירה את האיש. דפי, רז חיטה הוא פרי גדול של הצמחונות. כל הרפיוטיישן הקולינרי שלו נשען על זה, עזבי. כן, זה נכון, הוא פנאט, הוא יוזם הפגנות נגד הכלייה של הבקר, הוא יושב ראש איגוד המאבק של ההסעה בכלבים. איזה כלבים? של התרנגולי הודו. תעשי גוגל עליו, תביני לבד, זה משוגע. אין דפי מוכר לא יצא מי שיש דוכנת 4 נקניקיות ג'וריסו יחד עם חרדל וחביתה. ארוחת בוקר. איי, לא יאומן. מה? מה? כאילו אלוהים מסתלבט עלינו מלמעלה ואנחנו משתפים איתו פעולה. מה? שואל אותי הרגע אם האלמה שלנו פנויה. די, תכתוב לו שכן. תכתוב. איזה שטויות. אוקיי, תתכונן, תשובה בדרך. אך, בדיוק מה שאמרתי לכם. לא יאומן. מה? שואל אותי אם היא צמחונית או חובבת בקר. צמחונית, צמחונית. ממחר. אני לא משקר לו, את לא מכירה אותו, זה פנאט פסיכופת. הוא יעשה לי הפגנה של איזה 200 היפסטרים מתחת לבית שיצחקו כמו משוגעים. מה הם יצחקו? העם רוצה צדק חייתי. שטויות, אני כותבת לו עכשיו. צמחונית, גאה. בבקשה. עד שאלוהים מקשים לי משאלה, לא אתן לשום פרמטר להרוס לי אותה. חוץ מזה. כל החברות הכי טובות שלי הפכו לצמחוניות רק בשנים האחרונות. זה לא שעכשיו אני משקרת, אני פשוט... אני משתנה. את משקרת, אבל... שואל אם אפשר לשלוח את הטלפון שלך. מאשרת ותשלח לו. שלח לו. תפרגן. בחירה שלך. מעולה. עכשיו אפשר לחתוך את העוגה. הולדת שלך. אהבה בתל אביב.
אין כמו להכין ארוחת בוקר בבוקר של גיל חדש. יאללה, בארוחת בוקר לא חוכמה להיות צמחוני, הרעב האמיתי יבוא לך בהמשך היום. יגיע לה באמצע הלילה. שום דבר. כל הלילה אני קראתי מחקרים, ראיתי סרטים דוקומנטריים. מדובר בתזונה עם המון היגיון, תזונה מאוד חכמה. שמענו, שמענו. אפרופו שמענו, הוא עוד לא התקשר? בוא, אנחנו רק בבוקר ומחרת, למה שהתקשר? בימיים הקרובים הוא לא יחייג אלייך. הממזר בן ממזר הזה הוא פלייר לא קטן. שמעי לי ותנצלי את הזמן שהוא מייבש אותך על הטלפון, ותאכלי את החביתה שלך עם הקבנוס שלך, אל תרעיב את עצמך בשביל משהו שתכלס עוד לא התחיל. למה אתם ככה עושים לה? תראו איזה חמודה היא ככה, איך היא משקיעה, חותכת ככה ירקות ככה ליד החביתה והכוסברה והשמיר. קבצה לירוק. זה לא נוגע בי נאורי, אל תדאג. כל הצמחונים האלה, עם של עבודים. למה עבודים? איבדו תקווה מכל העולם הזה, אז מצאו לעצמם איזה תורה שתיתן להם משמעות חדשה לחיים, מין תחושה שהם מתעסקים באיזה מטרה נעלה. תכלס, שיחיו את החיים שלהם איך שהם רוצים, סבבה, שיעלו גרה מהבוקר עד הערב. אבל מי הם שהם יבואו ויגידו לי שמה שאני אוכל זה טוב או רע, אה? אני אוהב קינמון על האורץ שלי, אז מה, זה אומר שאני מכריח אותם לאכול את זה? לא. וואלה, כיופי, תשמעי לי דאפי, תתקדמי, שימי עליו כבד קצוץ. שום זוגיות לא שווה שתשתני בשבילה, בטח ובטח לא כזו שעוד לא נבנתה. אף אחד לא מת עדיין מאיזה שקר לבן קטן נצח, הכל בשליטה. זה לא שקר לבן, זה שקר אדום. גוונים של חום. איזה חום? השקט שאת לובשת. מה איתו? זה מאור, יהבלה. דיר בלק את מגיעה עם זה ליציאה. תקשיבי טוב, תשימי לב לפרטים הקטנים, למה הוא יאכל אותה חיה. אני עזרתי כל הזמן. דפילה, מה נשמע? אני בסדר, מה איתך? בסדר, בסדר. נו, נרגעים מהחגיגות. איזה חגיגות? של יום ההולדת. ארבעה ימים עברו, זה מספיק זמן לחזור לשגרה. לגמרי, לגמרי. סטייק לפת עם גזר בעודו שולחן ארבע. קיבלתי. בני, תורידי את שתיים מאש, וחסר גם קישואים בבס הקר. אני פשוט ביום מאוד לחוץ היום, אני עושה מאוד מוקדם, חשבתי אולי תרצי להיפגש. מה זה מוקדם? זור 7:00. שבע שעה מעולה. נקניקיית גזר בלחמניה עם טימין, שולחן ארבע. קיבלתי. יש לך מקום מועדף שהיית מעדיפה לאכול? לא ממש. אפשר גם סתם לשבת לקפה. האמת שאני חשבתי יותר בכיוון של איזו ארוחת ערב טובה. אני משאירה לך את ההחלטה. מעולה. אז רק תסמסי לי את הכתובת, אני כבר אבוא לאסוף אותך. אין בעיה. מצטער על הרעש, פשוט. להפך, רק אגביר לי את התיאבון. מעולה, אז אנחנו נתראה יותר מאוחר. ביי. קישואים עם ראש תפוח אדמה בליווי מחית בטטה עם גיוזות טימין וקולורבי שולחן 6. אייל! לא מוציאים ככה את המנה הזאת, מפזרים את קוקוס מה... עכשיו לא נדבר. קדימה, קדימה. אני רוצה לתת לכם כמה דגשים לפני שאנחנו יוצאים לאירוע. גם אם המשטרה מגיעה, אנחנו לא נסוגים, כי המטרה שלנו זה לייצר הרתעה. כי במדינה שלא יודעת להציב גבולות, אנחנו נציב אותם. נכון מאוד, חבר'ה, אני רואה שאנחנו כולנו כבר כאן עם המסכות, ואנחנו רוצות לבקש שבזמן הדק דק דק אנחנו מתקרבות לצורר האווזים כמה שיותר, ואתם ביחד איתנו. הוא רוצה מלחמה, הוא יקבל מלחמה. עכשיו אנחנו עוברות לדגשים אישיים, תישארו איתנו בהקשבה. סליחה, על מה כל ההמולה פה? עמותת ציפורי החופש, יש שוב אתרה. איזו אתרה? של החוק לפיתום אווזים. שלום, מלמומו הצליח להרים שוב על מערכת בתי המשפט. קיבלו אישור לפיתום לא לגיטימי. הולכים להפגין לו מול המסעדה. לא למטה, לא למעלה, לא הפוך. עם הפנים מול הוואג'. וואי, איזה חמודות. כן, חמודות מאוד אפילו. לוחמות חופש בסטייל כאלה, כמו חנה סנש. מי סיוון, דרך אגב. נעים מאוד. נאור ציון, מפתיע. מה מפתיע? לא ידעתי שאתה תומך במאבק. מה זאת אומרת? נאור הוא התומך הכי נלהב היום. וואלה, מדהים, אז באמת ממש נשמח אם תבוא איתנו להפגנה. ואם יש לך עוד חברים מפורסמים, זה גם ממש יעזור. לא יודע אם נספיק להביא אותם בהתראה כל כך קצרה, אבל אנחנו הכי חזק שיש בפנים. אוקיי, מדהים. אז רק תכינו את הגרון. להכין את הגרון למה? לטק, טק, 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 תגיד לי, השתגעת שלום אווזים מכיר אותנו, מזהה אותנו בהפגנה. בשביל זה יש לנו מסכות, בשביל הדק, דק, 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 דק. יש גם חולצות, יפה. קדימה, חברים, למען האווזים!
במקום הזה בעולם. אני אומר לך, חפש ברדיוס של 100 קילומטר, לא תמצא ביס גמיש כמו שיש כאן. איזה טעים, איזה טעים. זה כמו מסטיק פרה. אתה לועס ולועס ולועס, וזה לא נגמר. הוא גם יודע לגחל אותם, הבן מומו הממזר הזה. נו, כל ביס, ביס. תאמין לי, עשית אותם בול במידה. ואיך הכבד עבד? מעולה. מתפעד בפה כאילו לא היה. יופי, טענות. אני דואג שיביאו לכם קפה בקלאות על חשבון הבית, אה? תודה, נשמה של האוזה שלי, תודה. מה יש לך, אתה מתגרד ככה כבר איזה שעה? לא יודע, נראה לי זה העורבת. איזה עורבת? העורבת שמקננת למרפסת כבר שבוע. יש לך עורבת שמקננת במרפסת? גם תהיה לי ביצה. וואי, וואי, וואי. היא מתמקמת שמה ואי אפשר להתקרב אליה, אחי. למה לך, אני יוצא מכאן, תקשר לעירייה. לא, העירייה לא יעזור, אח שלי. שום דבר לא יעזור, זה הרבה יותר מורכב ממה שאתה חושב. איזה מורכב, אחי? אני כולי אדום מהכינים שהיא השאירה שם. זה עורבת ג'אטה כזו, היא לא עושה לא כנפיים ולא ציפורניים. תקשיב, רק אם אתה תחליף לה, היא תסתלק. אחרת שום דבר לא יעזור. מה להחליף? את הביצה. איזה ביצה? תקשיב, אני הייתה לי גם יונה דבא כזאת, רק מה, היא לא לקחה בחשבון שנצח יש לו 712 בפסיכומטרי ויותר חכם ממנה. הבאתי לה אותה בהפוך על הפוך עם טוויסט בעלילה. איזה טוויסט? החלפתי לה את הביצה הקטנה עם ביצה של תרנגולת. אתה צוחק עליי? לא, צוחק עליך ולא שום דבר. לא שמעתי ממנה מאז, לא ממנה ולא מאף חברה שמנמונת דבא אחרת שלה, אתה מבין? תקשיב טוב, הכנסתי אותם למשבר זהות כזה שחבל לך על הזמן. אני לא עושה דבר כזה, השתגעת לגמרי, אחי, זה אכזרי נורא. וחוץ מזה, אורבים לקמנים, תבוא עם כל החברות של המקרקרות האלה, וכל החיים ירדפו אחריי, לא רוצה. לא, אם תגדיל את הריבית. איזה ריבית? של הביצה. תחליף לה את הביצה לביצה של בת יענה. בת יענה? בת יענה. אתה לא יכול להמשיך להתגרד ככה כמו איזה מצורה. לא ניתן לפטן את האבזים. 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 הלו, שיכו פה ניידת, יש פעם פעם זכן ארוכים. לא, ניתן לפטן את האבזים. טוב, סיים, סיים את הצלחת, לפני שהפסיכים האלה מגיעים אלינו, סיים. אני מלא כבר, אחי. בור את הראיות בסלט, תעשה לי טובה, אמא שלך, למה הפסיכים האלה, אם מטילים לך בצל ליד הבית, גם אלוהים לא יעזור. יאללה, בוא. בוא נה, דיר בלק לתקוע גרפס לאדם, דיר בלק. ידעת מי זה היה? ראיתי, ראיתי, תמשיך לצור. חבר'ה, אנחנו נכנסים פנימה! דק, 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 סלק, תהנו. תודה, תודה רבה, חמודה. תודה. איזה סלק. איזה רעיון. בתיאבון. תודה. איך? האמת? מדהים. וואי. בסלק יש כאלה טעם של בשר. סליחה? לא, איך שמכינים את זה פה, אתה לא כל כך מרגיש שזה חסר. אנשים כמונו, הבשר אף פעם לא צריך להרגיש חסר. כן, אבל אתה מבין למה אני מתכוונת. כאילו, הקטע פה זה מנות שמחליפות את מה שפעם היה מותר. אז כמה זמן את איתנו? איתנו במה? בעולם הצומח. לא כל כך הרבה זמן, האמת, 3 שנים בערך. מה היה הטריגר? לא יודעת. פתאום... אמרתי לעצמי, דפי, בשביל מה בכלל אנחנו אוכלים עוף ובשר? אם יש כל כך הרבה דברים טעימים וזמינים שיכולים להשביע את הרעב שלנו. עמדתי מאחורי משאית עם משלוח ענק של תרנגולי הודו בתוך כלובים, והסתכלתי עליהם, והם נראו לי כל כך עצובים וכל כך חסרי אונים, שפשוט... זה הרג אותי מבפנים. מה? אני יודע בדיוק על מה את מדברת. אז...
משהו קטן מאיתנו? עוזו שדות? עוזו שדות נשמע מצוין. תביא לה גם דגימה קטנה מהברד לעד שלנו. לחיי השדות, לחיי עוזו. לא יודע, הנצח, כל העניין הזה מרגיש לי לא נוח. עומרי, אתה לקחת החלטה, תעמוד בה כמו גבר. גם אני טיפוס תרפתקן, בסדר? אבל לפרוס לתוך כלום של בנות יענה בפארק הירקון ולהעלים להם ביצה? בטח יש פתרון יותר הגיוני. שום הגיוני ושום קיצוני. אנחנו אנשים הישרדותיים שמנצלים את המוח שאלוהים נתן לנו כדי להמשיך לחיות בינינו כמו בני אדם. עכשיו תגיד לי איפה הקן של המלוכלכת. שם, המרפסת. קח, זה שלך מעכשיו. מה אני אעשה איתה? לא יודע, שים במקרר, שמור לי ימים קשים. איזה ימים קשים? הנה יונים, אחי, ביצה של עורבת, תתבלבל אותם, אתה לא צריך של בת יענה. רק שתדעו שאנחנו ממש מעריכות את זה. זה שום דבר, ממש, כאילו, כלום. וואי, זה הכי לא שום דבר, אתה גם נקט את העמדה, לקח את הסיכון. בכלל, הייתם מאוד ככה בולטים בפיזיות שלכם. יצרתם יופי של הרתעה. תרשו לנו להחמיא לכם, כי נהגתם שם שחבל על הזמן. יצרתם תחושה של אדרנלין, אדרנלין. הייתה תחושה של אקשן. האמת שגם הסרטון של הדק דק דק מתחיל לעורר עכשיו באז. מה את אומרת? כמה הוא עושה? 150,000. ולחמש שעות ראשונות זה מכובד מאוד. מדהים. דש אלה לא נורמליים. הפיצו עוד סרטון שהם שורפים שני בני ערובה, תראה. לא יכול לראות את זה, עזוב, עזוב את זה עכשיו. מה אתה מזועזע כל כך? העוף בצלחת שלך עבר חוויה לא פחות קשה. סליחה, תבקש מהעוף בצלחת שלך, היא חתיכת צורר עופות אומלל. סליחה, ממתי מגישים עוף בסלט? הבעלים התחלפו לפני יומיים והתפריצת השתנה. כי זה פשוט אמורה להיות מסעדה צמחונית וטבעונית. כן, אז אנחנו נבטל את ההזמנה שלנו, וכל מה שהם לקחו, הם לא הולכים לשלם על זה, אוקיי? צודקת ב-100%. אם אתם עושים שינוי כזה של להכניס עופות לצלחת, אתם לא יכולים לצפות שהלקוח להגיד כלום. גם הסלט לא משהו, אז לא... מה הבעיה? הוא לא חתוך דק דק דק. בוא נסלק. עמד שיתקע לך בגרון, רוצח. דק, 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 דק! שלום, תהיו מוכנים לתרום לילדים במצוקה? שנייה. מה, אתה מאמין להם? אלה הרמאים הכי גדולים. בואו, בואו למקום אחר, אני רוצה להסביר לכם את המשימה של מחר. רוצח. תיחנקו! ממש כיף, דפי. כן, אני גם מרגישה. חייב להודות שיש משהו בך שמאוד נוגע בי. גם בך יש משהו שכרגע מאוד נוגע בי. איך אני אוהב את זה. אוהב את מה? נשיקה ראשונה בניחוחות של סלק. פלוס ברק לעד ועוזו שדות. הסלק הרבה יותר דומיננטי מהעוז על הלשון שלך. תראי אותה, היא ממש אדומה. יופי, רק הזכרת סלק ואני כבר מסמיקה. לילה טוב, ראש סלק. לילה טוב, ראש ואם יש לך לקח אותי לסודוך הכי קרוב. אין בעיה. אהבה בתל אביב. לשחרר תרנגולי הודו חיים שמובילים למפעל? כן. עם מסכה או בלי? בלי מסכה. פעם רוצות שנעשה את זה בלי מסכה. זה המבחן. מה זה? זה לא חוקי. נאורי,
תאר לו להסתבך, למה אם יקלטו שזה אתה, זה ידבק בך, לא בהן. מה זה מעולה בשבילו, רק ירוויח מזה. ירוויח ממה? שהפרצוף שלו יהיה מזוהה עם משחררת תרנגולי ההודו. אתה חושב? ברור, אח שלי, תחשוב על זה. עם כל הטבעונים והצמחונים בעיר המנוכרת הזאת, יגלו שאתה חובב עצים, מה זה? אתה תקבל גל כזה שקהל שלא היה מודע לקיומך בכלל. כל מהדורות החדשות ייפתחו בידיעה הזאת. זה גדול, אחי, זה win-win situation. תשמע, יש בזה משהו. כן, גם תזכו בצמד אהב הזאת, וגם בכל אוהבי האוזו חיטה למיניהם. מה קורה, עומרי? צדקת, אחי, הביצה הענקית הבריחה אותה. אמרתי לך או לא אמרתי לך? כן, כמות הגירודים שלי ירדה. רק תחזיק את הביצה עוד איזה יומיים כדי שילמדו כל שאר המלוכלכים שמעופפים מעליך. חייב לך, אחי, תאמין לי, כבר הייתי מתוסכל שחבל על הזמן. שטויות, כנמת שלי, אתה לא חייב לי כלום. פאק. מה? מה זה, חרבנה עלי ציפור? בסדר, אז תנגב ותמשיך, זה חלק מהמזל. איזה מזל נצח, זה גושים שלך, אחי, אל תעשה, אין, תוקף אותך? זה פרל ארבור של אורזים, אחי, אתה לא מאמין, אחי, זה ברד של גושי חרא. בטח, תציל אותי, אחי. עומרי. עומרי. מה קרה? נמנה! רוצים אחריי! מי? הערובים! איזה ערובים? אלה. מה זה? מה עשית להם? מי חקירות עכשיו? סגרו את החלונות כבר, נו, סגרו אותם! חלונות סגורים. נצח, תעשה משהו כבר, נו! זוז, שנייה, זוז. רגע, זוזי מפה, לכו מפה! לכו מפה, הם מלוכלכות, מה חשבתם? תבואו לפה עם הכינים שכם, אנחנו נשתוק לכם? לכו נער, רב, רב, בטח, פולפי. מה זה? למה אני מתגרדת? היא רק קינים, שום דבר. איזה קינים? קינים של ערובים, תכף יעבור, תכף מסתיים כל הסיפור הזה. הם קצת כועסות עלינו, זה שום דבר. תכף יעבור להם. מה כועסות? מה עשיתם להם? החלפנו להם את הביצה בקן. איזה ביצה? של בת יענה. בת יענה? תצאו מפה שלכם אבל, עכשיו תצאו מפה. תצאו מפה. מה זה? למה אתם רפי אדם? מה הבאתם מפה? מה זה? זה איצ'קוק, ואימא שלי זה איצ'קוק. מה זה מתגרד? גם אני מתגרד. תקשרי לעירייה. תגיד להם שיש עורבים ענקיים פה. המטבח גם, יו! די! הלו, עירייה, יש לנו עורבים. גדולים. גדולים. פחות אחת. מה זה, דפי, מה את עושה פה? מה זאת אומרת? רז הציע לי לבוא, ואני מיד התייצבתי לתמוך במאבק. נאור, כל הכבוד, אנחנו מאוד מעריכים. כן, במיוחד את הקטע שבחרת לעשות את זה על רטוב. על רטוב? Mm-hmm. בלי מסכה. זה הכי בקטנה מבחינתי. נאור, אני מצרף לכל המחמאות, כל הכבוד. אני עושים לך את קריאת הקוואק-קוואק, אבל זה עלול לעשות רעש, ואנחנו לא רוצים להיחשף. הלאה, ברור, ברור. הנה, נהג יצא. קדימה, גיבורים שלי. זה הזמן לשחרר אותם מהכלובים. אתה חושב שהם עזבו? אל תדאג, אחי, יהיה בסדר. תקשיב, אני נכנס פנימה, מחליף את הביצה הגדולה, אתה רק תחפה עליי. מה עושים עכשיו? מתפללים שפלן סי יעבוד. מה זה פלן סי? מה זה הרעש הזה? זה זמבורה שעושה קולות של נשרים. זה יבריח את כל האורבים בסביבה. בוא. וואו, איך זה נראה מדהים בסרטון. זה אחד השחורים.
ואז חיטה מעלה את זה עוד רבע שעה, נראה לי זה יעבור את הסרטון של האווזים. נראה לך זה הרבה יותר מדהים מהאווזים, ועוד עם הדברי הובלה של נאור להתחלה. נראה לי זה יעורר ציוצים. קרקורים, קרקורים. יואו, נאור, רק תדע שאנחנו ממש מעריכות את זה. ממש. וואי, תקשיבו, בואו נלך לאכול איזה משהו, אני באמת מרעב, בא לי פיצה. פיצה? אז את שתם טבעוניות. כן, טבעוניות שיטת שרה. מה זה טבעוניות שיטת שרה? שיטה שמאמינה שמוצרי חלב זה דבר הכרחי לקיום המין האנושי. אז אם אתם מכירים איזושהי פיצריה שמגישה פיצה עם גבינה מחומרים טבעיים, אנחנו יותר מנשמח. האמת שאנחנו מכירים מקום מושלם. הקומיקאי נאור ציון החליט לחשוף את עצמו כחלק מרכזי בהנהגת עמותת ציפורי החופש, כשסרטון שעלה לפני חצי שעה לרשת מראה אותו מוביל מבצע נועז. נאור ציון נראה בסרטון משחרר מאות תרנגולי הודו שהובלו לטבח בכלובים. כל הכבוד, סוף סוף הוא מתנהג לעניין הסלב הזה. אתה בעד? בטח שאני בעד. סוף סוף יש מישהו באמת שדואג לתרנגולות. אני בעד זה שיהיה תרנגולות חופש. מספיק מה שהן מטילות, מסתפקים במה שהן נותנות. היי, הסלב. הדלל, מה קורה? הנה, קראו את הקטע שלכם במדורת החדשות הלילית. שיחקת אותה, הסלב. כן, אבל תכיר, זה לא אנחנו בגדול. זה אור ודגנית המובילות המדהימות של המאבק. אהבתי, כל אחת חנה סנש. שמענו שאתה אחד היחידים בעיר שמשתמש בגבינת חופש. דלל הוא לוחם חופש גדול, תמיד היה ותמיד יהיה. חכו, בדיוק עכשיו מוציא לכם מגש פיצה, חופשי חודשי. זה באנו, דלל. נאור ציון? כן. וואו, כל הכבוד על מה שעשית עם האווזים. איסלאם. תודה רבה, מתוק, תודה. איזה... קריזמה. כל הכבוד על מה שעשית, שיפור העופות, שיחקת אותה, בן אדם. תודה, מותק. תודה. תודה רבה, אחי. תודה, מותק. וואלה, אנשים ראו. אנשים ראו. זה תפס. נאור. כן. וואו, כל הכבוד על מה שעשית עם העופות. באמת ריגשת אותי עד דמעות. תודה, מותק, תודה. אבל זה לא רק אני, זה אור ודגנית פה שהובילו את כל המאבק, אז... כן, אבל לך היה הרבה יותר מה להפסיד, ואני שמחה שמישהו מכם הרים את הכפפה סוף סוף ולקח יוזמה על העניין הזה. תודה רבה, איזה אינטוזיה, אז תודה. תודה, מותק. לילה טוב, כל הכבוד. אמרתי לך? אתם מה זה מוכרים לנו? מאיפה אנחנו מכירים? אני פועלי בניין פה באזור. בבקשה, פיצ'ה קומפלט עם ביצים. ביצים? מה, אתם לא נורמלים, מה קשור ביצים על הפיצ'ה? ביצי חופש! אתם ידעתם מזה? לא רק שלא ידענו מזה, הוא הבטיח שהוא יפסיק עם זה, אתה הבטחת שתפסיק. להפסיק עם מה? עם לעשות ביצים על הפיצ'ה, חתיכת דאש. דלה, אתה לא מתבייש? מתבייש לך? כמה פעמים אומרים לך לא לשים ביצים? כמה אתה? אתה צורר עופות, זה מה שאתה, צורר עופות. מה יש לו זה? רב אותה סתם, כפוי טובה. בן אדם לא יודע להעריך אנשים שמבינים בביצים. אפרופו, הבאנו לך איזו מתנה קטנה מאיתנו. בבקשה. מה זה? זה ביצה limited edition, זה אתה תמות על זה. הוא את הביצה של הבת יענה, אז הוא מה נראה לך, אני מפגר? אז אלך הוא מפגר, רק אני סובל. רק אני סובל. לא, מה יהיה? כן. מצוין, יופי, אני שמח לשמוע. בשורות נפלאות, כן. יופי, תודה. אני מסור לו, אני מסור לו, אל תדאג. בסדר גמור. ואם יש עוד ביקוש, אז תוציאו את ההודעה הזאת שהכל אזל. יופי, נהדר. תודה, תודה. ביי, ביי. מה? תקשיב, צדק הממזר הזה נצח. כל הכרטיסים למופע שלך בשבועיים הקרובים אזלו. אנחנו הולכים להיכנס לתקופה שחבל על הזמן. רגע, כולל היום? הכל, כולל הכל, והוא אומר שזה קהל חדש, קהל שלא בא אליך בדרך כלל. תראה מאיזה שטות. שום שטות. עשינו משהו מאוד אצילי בשביל התרנגולי הודו אלו שאנחנו כל הזמן אוכלים. אחי, אתה יודע מה? אם זה ממשיך ככה בכרטיסים, אני מפסיק עם זה סופית. מפסיק עם מה? לאכול עוף ובשר, די, תראה איזה תזונה בריאה. אני מכין לנו סלט. אתה? אה,
אפשר להגיד שירדה לי ביצה מהמצפון. בת יענה זה אחרת, היא יכולה לחזור לדגור על הביצה גם כמה ימים אחרי שהיא לקחה חופש. אתה בטוח? כן, נו, די כבר, עומרי, בחיית עומרי, עשיתי כל מה שרצית, די. מה אתה עצבני? מה אתה עצבני? כבר המים חרבנים עליי כל הערבים של תל אביב רבתי, אל תהיה לי עכשיו קצת כאן, טוב? מה יש לך? מה אתה מסתכל עליי כמו איזה תנשמת? עומרי. אמא! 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 אתה בן סרט כבר! סער! מה זה? יא, רפי, אתה קלטת את זה? איזה גודל, זה לא עוף, זה סער כבר, יש מצב, היא זוכרת את המספר, נו! יא רבי, תראה איזה גודל, יא אללה זה. אתה שם אותה על האש, זה שבועיים בסך. יא... יצח! שתהיה כבר קצת אדרנלין, שלא תגיד אלים בצים אני. יא מה זה? חביתת מנגו עם צ'ילי וכוסברה מעל? רזי! איך אתה חושב על זה? פשוט מדהים, גם השילוב פה עם העץ ועם הכיסאות. פשוט מושלם. את יודעת שבאופן קרמטי גם השמלה שלך משתלבת במדויק עם הריהוט של המסעדה? תודה. חיי התאמות בלתי צפויות. דפי! דפי! מה קורה, נשמה? תכירי, זאת מירית אשתי. נעים מאוד. דפי, לקוחה הכי טובה שלנו. היא ונאור ציון, אוכלים אצלנו כל הזמן. אוכלים? איפה? בסודור, מה זה איפה? הבחורה טוחנת בלי הפסקה, נשמה. בולעת עושים כאילו עד מחר, כמו הגבר. אבל תדע לך, תפסת בחורה עם אחלה גנטיקה. באמת. תראה, זוללת, זוללת, כלום. לא, לא, זה היה מזמן, זה היה לפני הספירה. לפני יומיים היית אצלנו, לפני הספירה, היא אומרת לי. ואני אומר לאשתי, מה דפי עושה במקום המתלקק כזה? לא מתאים לכל ה... אה, זה המנה הכי מאפנה שלהם. גם אנחנו נפנו בה. לא שילמנו, מה? מי שם מנגו על ביצה עם גת? איך? אתם רוצים לאכול? יאללה, תבואו, מחר יש לנו הפי אאור נקניקיות. מרגי, זה עליי. יאללה, נתראות. אז, יש לכל זה הסבר רגיל. אני לא יודע מה חשבת לעצמך, אבל דבר אחד בטוח, זה לא יעבור בשתיקה. יש לך 3 דקות לקחת את הדברים שלך ולפנות את המסעדה. רז, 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 זה לא מה שאתה חושב, אני פשוט... אח שלי, איזה קהל חדש לגמרי. חבל הזמן. ראיתם מה זה? איזה איכות, איזה אנשים, איזה סטייל? בטח, הנשמה, שאתה עולה לבמה, אל ישר תתחיל להעליב, אתה יודע, תכבד. לא מעליב אותם עד שהגענו לקהל הזה, אתה השתגעת, הכנתי נאום, הולך להגיע להם ללב. אני אוהב את החולצה. כן, זה היפסטר צ'יל. אני הולך לתפוס מקומות. יש לך יופי של קהל היום. כן, כן. מתרגש? האמת שקצת, זה חדש לי כל ה... אנחנו מחזקות לך אצבעות. לגמרי. יאללה, המיצות שלנו. אתם הולכות לשבת איתי על הסאונד. יס. שיהיה בהצלחה. מוש. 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 אוקיי. תראה איזה קהל, שנים חיכינו ליפשים האלה. אני אמרתי לך, אני אמרתי לך. גבירותיי ורבותיי, קבלו את נאור ציון! 1, 2, 3, 4! מה זה, למה אף אחד לא מוחא כפיים? לפחות בקטע הבנאלי. היי, מה נשמע? כן, יש פה... אני אתחיל בווידוי שאני בדרך כלל לא עושה בהופעות, אבל אני אגיד אותו כי אני מרגיש צורך להגיד אותו. בדרך כלל אני מתחיל את ההופעות שלי באלתורי קהל, אני שואל מאיפה הגעתם, מאיפה באתם, אבל לא הפעם. הפעם ממלא את האולם פה קהל מאוד מיוחד, שותפים לדרך, אחים לנשק, אני מזהה פה לא מעט מהחבר'ה. הכל בסדר פה? כי אני מרגיש פה משהו באנרגיה מוזר.
הכל בסדר לגבי האנרגיה. אל תדאג. אז חיטה, גם אתה פה, לא אמרו לי שאתה מגיע. איפה דאפי? אתה עוד שואל אותי איפה דאפי? חתיכת רמאי. בטטה. מה בטטה? הלו, הלו, מה את צלמת? תכף תדע. אנחנו מילאנו את האולם היום. רק בשביל להגיד לך דבר אחד. דבר שגם יהפוך להיות סרטון ויראלי. סרטון שיראה שלכל שקר כזה, יש גם מחיר לא קטן. איזה מחיר? תכף תשמע. מה זה, מה הולך פה? פרק סכנת צמחונים היו כמה אתגרים לא פשוטים עם עופות ועורבים שמנסים למקום. האתגר הכי גדול היה בסצנת בת היענה, שלקראת סוף הפרק מתנקמת בנצח ועומרי על שלקחו לה את הביצה. בת יענה אמיתית לא הייתה לנו, אבל עם קצת דמיון וזווית צילום נכונה הצלחנו לייצר אשליה בעזרת פרופלט של יען ופרווה חמה בה הייתי צריך לרוץ בחום של 40 מעלות. אתה רואה את זה? תראה לגמרי, ואותי אתה לא רואה. יאללה, בוא נעשה את זה. יאללה, בוא נריץ סאונד, בוא נריץ מצלמה, בבקשה. בהתחלה ניסינו עם אופניים חשמליות, אך זה לא ממש עבד, כי הגוף בלט מהצדדים והאופניים לא היו בקצב הנכון. מה שעבד בסופו של דבר ונכנס לפרק, היא הריצה הכפופה שהייתי צריך לרוץ בה, שהייתה לא קלה בכלל. יאללה. רצח! שתאו כבר קצת אדרנלין, שלא תגיד אין לי בצים אני. בסופו של דבר זה הצליח, עם תוספת של אנימציה באפטר אפקטס, והרי לכם בת יענה שמנסה למקום בצמד הנוכלים שלנו, נצח ועומר. כדי לייצר שוט היצ'קוק סטייל, בעורבים תוקפים את עומרי, צריך רק רחפן טוב ושחקן מסור כמו יוני זיכרונץ, שצריך לרוץ כמו שמעולם הוא לא רץ. כן. יש לנו את זה.